היום הוא על עם חזק ומלוכד. עם שברגעים הכי קשים יודע להראות את חוזקו ואת הערבות ההדדית שקיימת בו. אני רוצה לספר לכם על שון כרמלי שעלה לארץ עם הוריו בשנת 2008. במהלך חייו הוא נע בין הבית שלו בטקסס לבין רעננה. מספר שנים לאחר עלייתם שבו ההורים לארצות הברית ושון החליט להישאר בארץ. הוא גר ברעננה עם אחיותיו גל ואור וסיים את לימודיו ומיד אחר כך התנדב לצה"ל כחייל בודד. מלכתחילה הוא הצהיר שהוא רוצה להיות חייל קרבי. אבא של שון מספר שהיה ילד שקט וחייכן, בחור שמח עם המון חברים שידע ליהנות, מאוד אהב כדורגל ובעיקר אהב את מכבי חיפה. 3 ימים לפני נפילתו של שון הוא נקה את פסולו. רופא שאל אותו אם הוא מעוניין להחלים לפני שהוא בא למערכה. שון סירב ואמר שהוא רוצה לשוב ללחימה עם חבריו. שון נפל. בהלוויה שלו היו 30,000 אנשים. אלפים רבים נהנו לקריאה המרגשת שיצאה מקרב אוהדי מכבי חיפה. זו בקשה ענקית מאיתנו אליכם אוהדי מכבי חיפה. זו ההזדמנות שלכם לעשות מצווה גדולה, נכתב בהודעת פייסבוק. בואו לתת כבוד אחרון לגיבור שנהרג כדי שאנחנו נוכל לחיות. זה המעט שנוכל לעשות עבורו ועבור העם שלנו. אלפים נהנו ובאו ללוות בדרכו האחרונה את שון, החייל הבודד, לוחם גולני שנהרג במבצע צוק איתן ברצועת עזה. רבים מהבאים ללוויה הגיעו מצוידים בדגל ישראל. זו גאווה לאומית, אמר בחור אחד. לתמוך בחייל בודד ובמשפחתו, בצעיר שקיבל החלטה גורלית ובניגוד לכל המוסכמות מתוך מניעים ציוניים, להתגייס ליחידה הקרבית ביותר, למרות שיכול היה לבחור בחיים נוחים ובטוחים. לכן באתי להצדיע להם. שון כרמלי, מלח הארץ, מסמל את הקשר של העם היהודי למולדתו, ואת העובדה שכולנו, בתפוצות ובארץ, רקמה אנושית אחת חיה. יהי זכרו ברוך. Amen.
הקטנים. השיר הבא נקרא, מוכרחים להמשיך הנביא.